שאלה שלישית בהסתברות בשאלון 804, מבחן בגרות במתמטיקה, 4 יחידות שניתן בקיץ 2010. בוא נתחיל מלקרוא אותו. במכללה מסוימת הסטודנטים למחשבים נבחנים בסוף השנה במבחן, בהסתברות וסטטיסטיקה. במבחן יש שני תרגילים בהסתברות ותרגיל אחד בסטטיסטיקה. נבחן מקבל ציון עובר או ציון נכשל בכל תרגיל במבחן. כדי לקבל ציון עובר במבחן כולו, על הנבחן לקבל ציון עובר בשני תרגילים לפחות מבין השלושה. הסיכוי שסטודנט יקבל ציון עובר בתרגיל בהסתברות הוא 60%, והסיכוי שסטודנט יקבל ציון עובר בסטטיסטיקה הוא 80%. וההסתברויות לקבל ציון עובר או נכשל בתרגילים השונים אינן תלויות זו בזו. א', בואו נראה מה רוצים. מהי ההסתברות שנבחן יקבל ציון עובר בשלושת התרגילים במבחן? אז בואו רגע נחשוב. ראשית כל, נצייר לנו, יש שלושה תרגילים במבחן. 1, 2, 3. שניים הם, זה קצת מבלבל שגם התרגילים הם בהסתברות וסטטיסטיקה וגם השאלה הזאת, אבל זה באמת לא חשוב. אז יש שלושה תרגילים, לא משנה במה. שניים הם, נגיד שני הראשונים נניח, זה לא משנה, גם הסדר ביניהם לא חשוב, הם בסוג אחד, בהסתברות נגיד, נכתוב הסתברות, והשלישי נגיד, אחד מהם הוא בסטטיסטיקה. עכשיו, מה הסיכוי להצליח בשאלה בהסתברות? זה 60%. אז הסיכוי להצליח בהסתברות זה 60%. 60% זה בעצם 60 חלקי 100, 60 מאיות, שזה 6 חלקי 10, שזה בעצם 3 חמישיות. ואותו דבר בסטטיסטיקה זה 80%, שזה 8 עשיריות או 80 מאיות, שזה 4 חמישיות. אוקיי, אז זה 4 חמישיות וזה 3 חמישיות. אמרו לנו שהם בלתי תלויים ושואלים אותנו מה ההסתברות שנבחן יקבל ציון עובר בשלושת התרגילים במבחן. כלומר, הוא צריך להצליח בזה, בזה ובזה. ואמרו לנו שזה הסתברות שזה הסתברויות בלתי תלויות, שזה מאורעות בלתי תלויים, כלומר, אם אני אסמן אותם ב-1, 2, 3, אז הסתברות ש-1 יקרה ו-2 יקרה ו-3 יקרה, זה המשמעות של מאורעות בלתי תלויים זה שההסתברות המשותפת שלהם שווה למכפלת ההסתברויות של כל אחד. כלומר, זה ההסתברות ש-1 יצליח וכפול ההסתברות ש-2 יצליח, כפול ההסתברות ש-3 יצליח. אגב, יש לכם את זה בנוסחאון שלכם. אוקיי, זה לא אומרים לכם. כן, בנוסחאון זה לא מופיע, מופיעים דברים אחרים. מופיע נוסחה של הסתברות מותנה ודברים כאלה, אבל, ובייס, אבל זה דברים שאתם צריכים לדעת, מה זה הסתברות מהוראות בלתי תלויים. אוקיי, אז בגלל שהם בלתי תלויים זה מכפלת המאורעות, אז בואו נחשוב, יש לנו שני מאורעות שהסיכוי להם הוא 3 חמישיות, זה 3 חמישיות כפול 3 חמישיות, זה 3 חמישיות בריבוע, 2 בהסתברות, ו-1 בסטטיסטיקה, שזה ההסתברות להצליח בו, אז סך הכל המכנה שלנו זה 5 בחזקת 3, זה 125, וכאן יש לי 9 כפול 4, אז זה 36. אוקיי, אז זה ההסתברות, הסיכוי לפתור את כל התרגילים נכון הוא מה שאמרנו 36 חלקי 125. אז זה א', מה זה ב'? סליחה, זה היה א' 1 ויש לנו א' 2.
מהי ההסתברות שנבחן יקבל ציון עובר בשני תרגילים במבחן וציון נכשל יקבל ציון עובר בשני תרגילים במבחן וציון נכשל בתרגיל אחד? כלומר, בשניים הוא מצליח ובאחד הוא נכשל. השאלה באיזה הוא נכשל. יכול להיות שהוא ייכשל בתרגיל בסטטיסטיקה, ויכול להיות שהוא נכשל באחד מאלה. כל מקרה זה מאורע אחר. אז בואו נחשוב על זה רגע. אנחנו צריכים לחשב את הסכום של כל ההסתברויות של המאורעות. אז יש מאורע אחד שהוא הצליח, בואו נסמן את זה ככה. הסתברות שהוא הצליח נגיד ב... נסמן את זה ככה. שהוא נכשל באחד, נעשה את זה ככה, הצליח בשתיים והצליח בשלוש. נסמן את זה ככה. אז ההסתברות שהוא נכשל באחד, זה ההסתברות המשלימה להצלחה באחד, זה שתי חמישיות. כלומר, אחד פחות שלוש חמישיות. אז שתי חמישיות. ההסתברות שהוא הצליח בשני זה כמובן שלוש חמישיות כמו קודם, וההסתברות שהוא הצליח בשלישי זה ארבע חמישיות. ההסתברות שהוא הצליח באחד נכשל בשתיים והצליח בשלוש, זה בעצם אותו דבר, כי ההסתברות של אחד ושתיים היא אותו דבר. רגע, נחשב את זה, אז כאן זה 125. וכאן זה 8 כפול 3, אז זה 24. אוקיי, אז זה גם צריך להיות 24 חלקי 125. בגלל שזה בעצם אותו דבר, ההסתברות של 1 ו-2 זה אותו סוג של תרגיל. אז יש לנו פעמיים מזה, והשלישי הוא שב-1 הוא מצליח, ב-2 הוא מצליח, וב-3 הוא נכשל. אז ב-1 הוא מצליח זה 3 חמישיות. עוד פעם, אני כל הזמן משתמש בעניין שהמאורעות בלתי תלויים, ובגלל זה אני יכול להכפיל אותם. אז 3 חמישיות ועוד כפול 3 חמישיות, כפול המשלים של 3. אז 3 הסיכוי להצליח הוא 4 חמישיות, אז הסיכוי להיכשל הוא חמישית אחת. אז זה בעצם 9 חלקי 125. אז בעצם הסכום של כולם, אז פי שמעניין אותנו הוא שווה לפעמיים 24 חלקי 125 כפול, כן? ועוד 9 חלקי 125. אוקיי, אז זה 48 ועוד 9 זה 57 חלקי 125. אוקיי, אז זה 2. מה עם 3? מה ההסתברות שנבחן יקבל ציון עובר במבחן כולו? אז אנחנו ב-3. מתי עוברים את המבחן כולו? כדי לקבל ציון עובר במבחן כולו, על הנבחן לקבל ציון עובר בשני תרגילים לפחות. אוקיי, כאן חישבנו את ההסתברות שהוא קיבל בדיוק בשני תרגילים, כן, בדיוק בשני התרגילים, אבל גם אם הוא פותר את שלושתם הוא כמובן עובר, וזה האפשרויות היחידות, כלומר, אם הוא לא פותר 3 ולא פותר 2, אז הוא פתר 1 או 0, זה אומר שהוא נכשל. אז המאורע שהוא עבר זה בעצם, הסיכוי שלו הוא, שהוא הצליח 2 או שהוא הצליח 3. זה שהוא הצליח 2, זה שהוא הצליח 3, אז פשוט הסכום ביניהם. אז 36 חלקי 125 ועוד 57 חלקי 125, זה שווה ל-93 חלקי 125. זה נראה לי מצטמצם. בוא נראה במה אפשר לחלק את זה, נדמה לי ש... רגע, נבדוק את זה, רגע, אולי לא. 93, זה חלקי 125,
אין לי פה את האפשרות לצמצם. זה המתחלק, הפירוק שלו זה 5, 5, לא, זה לא מצטמצם. אוקיי, אז בואו, אז זה פשוט התשובה. אוקיי, בסדר. אז עשינו את 3, עשינו את... זה התשובה של 2, וזאת התשובה של 3. סליחה, זאת התשובה של 1, זאת התשובה של 2, וזאת התשובה של 3. גמרנו את א', עכשיו אנחנו בב'. אז בואו נזיז קצת. ב'. נבחן קיבל ציון עובר במבחן כולו, כלומר הוא במאורה הזה, שזה הסיכוי שלו. מה ההסתברות שהוא קיבל ציון עובר בשני התרגילים בהסתברות? אז בעצם יש לנו כאן שאלה בהסתברות מותנה. אנחנו שואלים ככה, מה ההסתברות שהוא, נכתוב את זה ככה, פתר שניים בהינתן שהוא עבר את הבחינה. אולי נכתוב פתר שניים בהינתן שעבר את הבחינה. אוקיי, מה זה הסתברות מותנה? אתם יכולים להיזכר פה. הסתברות של מאורע A בהינתן מאורע B, זה ההסתברות ששניהם קרו, חלקי ההסתברות שזה שבהינתן הוא קרה. אוקיי? אז P של A וגם B, לחלק ל-P של B. אז בואו נראה פה. אז זה בעצם P של פתר שניים, נכון? לחלק, סליחה, טעות. פתר 2 וגם עבר, לחלק לעבר. אוקיי, אם הוא פתר 2 אז הוא עבר את הבחינה. כלומר, המאורע הזה פשוט מתאר שהוא פתר 2. זה אומר שהוא עבר, ברור שהוא עבר אם הוא פתר 2. אז זה בעצם ההסתברות שהוא פתר 2. כי אם הוא פתר 2 הוא בטוח גם עבר. אז זה חישבנו כבר, ההסתברות שהוא פתר בדיוק 2 זה 57 חלקי 125. 57 חלקי 125. וההסתברות שהוא עבר גם חישבנו, זה 93 חלקי 125. אוקיי, אז זה חלקי זה, אז ה-125 מצטמצם, וקיבלנו שזה שווה ל-57 לחלק ל-93. אוקיי, זה כן אפשר לצמצם, נכון? אם אני מחלק את זה ב-3, זה צריך להיות 19, נכון? 19 כפול 3, 37, כן, זה 19. וזה לחלק ל-3 זה 31. זהו, 19 חלקי 21, זאת ההסתברות המותנה. זאת התשובה. זהו.